מבסיס רמון, ברוכים הבאים לישראל. בסיס רמון מטרף, אני מברך את כל באי הטקס ואת אנשי הטייסת. אני גאה לטוס את טיסתו הרשמית הראשונה של מסוק הטרף בשמי מדינת ישראל. בסיס רמון מטרף, אני מברך את כל באי הטקס ואת אנשי הטייסת. אני גאה לטוס את טיסתו הרשמית הראשונה של מסוק הטרף בשמי מדינת ישראל. במסלול ההסעה